הקורונה עוד כאן, זאת עובדה, יש משברים גדולים יותר, אבל המשבר שתופס את כל העולם יותר ממשבר האקלים, למרות שמשבר האקלים מאיים על קיומנו הרבה יותר, זה משבר הקורונה, ואני שמח לארח אותך, פרופסור אשר אלחייני, ונזכיר קודם, אתה רופא, רופא משפחה. חוץ מזה, פרט לעובדה הזאת, אתה היית מנהל בית חולים מאיר, אתה מרצה באוניברסיטת אריאל, אתה היית מנכ״ל בקופת חולים, זאת אומרת, יש לך רקע גם של הרופא שמטפל, וגם איש מנהל ומחקר. וכשאני אומר לך היום, תסתכל אחורה, שנתיים, מה אתה אומר? אני אומר שהתבלבלנו, שעשינו דברים, והתנהגנו כמו שאף פעם לא התנהגנו. זאת אומרת, אנחנו יש לנו 100 שנות נשיון ברפואה מתקדמת, שכחנו אותם ועשינו משהו אחר. זה מאוד מאוד מוזר. אנחנו עם שיודע מלחמות, יודע להיערך למשברים, יודע לטפל במשברים, טיפלנו מגפות, התכוננו למגפה, אבל כשהגיעה המגפה, שכחנו לפתוח את השפע. נמצאנו מדע. אתה אומר שכחנו לפתוח את הספר, וזה דבר ש... ואחר כך אמרת שהמצאנו מדע חדש, כי באמת, אתה יודע, אני שואל את עצמי, אנחנו שאיננו רופאים או איננו אימונולוגים, אנחנו קונים את מה שאומרים לנו, מנסים להבין, וזורקים פה הרבה דברים שפשוט אין להם... אפילו ביסוס מדעי, ומציגים את זה כמדע. זאת אומרת, מי שלא רוצה את העמדה אחת, הוא אנטי-מדע. זה מאוד מוזר. אני, כמו שאתה יודע, אני פעיל במועצה, מועצת החירום הציבורית למשבר הקורונה, שלפני זה נקרא היגיון בריא, ואני התחברתי לזה, כי מתחילת המשבר ראיתי חזרה שמה שאני חוויתי, טראומה נוראית במלחמת יום כיפור. אז הייתי חייל בסוף השירות שלי, אז אולי פעם ראשונה שפקפקתי והתחלתי להיות שקפטי כלפי מקבלי החלטות במדינה, כי לפני זה תמיד הם היו בשבילי חומרי קודש, כל מה שהם אמרו האמנתי, ופתאום ראיתי במלחמה שאנחנו רואים משהו אחד ומדברים משהו אחר. ראיתי במלחמה, כמו שכולנו ראינו, שנתפשנו בקונצפציה אחת, לא חשוב מה האחרים אומרים, ואם מישהו העיז להגיד משהו אחר, אם ראית את זה בשדרה היפה שעשו, הוא חטף אפילו מכות. זה שהתריע אמר הסורים על הגדרות, הוא אפילו הרביץ לו שישתוק שלא לשבור את הקונצפציה. כשהתחלתי לראות את הטיפול במגפה, אמרתי, הנה אנחנו חוזרים לאותו דבר. קורה משהו, יש קונצפציה אחת, נתפסים בה, כולם מתיישרים על אותו קו, אף אחד לא פקפק, אף אחד לא שואל דענות זהירה, וסימנים, למה אתה לא נותן לך שלהם? אלא מתיישרים ומגבים אותם, והולכים, מילא הם היינו צודקים, מילא הם ההשערות התאמתו, מילא הם המדיניות הצדיקה את עצמה. אנחנו הולכים פרה, הולכים הצידה, וכל יום עושים נזקים יותר ויותר לחברה, ולא, והכי גרוע, שבמדינה דמוקרטית, שמקדשת שמיעת דעות, דמוקרטיה, זה בדיוק ההגדרה של דמוקרטיה, אתה צריך לשמוע את העם, צריך לשמוע גם דעות אחרות, מוכנים לשמוע על דעה אחת, התקשורת משמיעה על דעה אחת, והכי גרוע זה שחבריי ואחיי הרופאים, שאנחנו גדלנו, על זה שיש דיון צוות, על זה גמלנו על סטאפ מיטינג, גדלנו על זה שתמיד להרער על ההבחנה, כי אולי יש הבחנה אחרת, פתאום כולם מתיישרים לאותה הבחנה של המחלה, לאותו טיפול, ולא מוכנים לשמוע משהו אחר. כשמישהו מעיז להגיד משהו אחר, כלומר, להגיד לו כל הכבוד שאתה חושב, שונה מאיתנו, אז ישר מתייגים אותו במקום לשמוע אותו. זה דברים שהיו מאוד מאוד מפחידים כבר בהתחלת הטיפול. כעת, כשאנחנו אומרים, אז אתה אומר, לא שמרו דעה אחרת, אגב, אני מהתסכול שלי כעיתונאי שאני מרגיש בדיוק את מה שאתה אומר, גם הצטרפתי למועצה, כי התחושה שלי גם כן, היא תקשורת שמרכינה ראש בפני כיוון אחד, ותקשורת שהייתה אמורה להיות ספקנית, כבר לא עושה את זה.
מקבלת, וכל מי שלא מתיישר, רק היום מתחילים איזה ניצנים שמתחילים לראות שמשהו לא עובד, שעושים עוד מאותו דבר ורק נכשלים יותר ויותר. נכון, היה מאוד מאוד קשה להתראיין בערוצי תקשורת, ואם כן התראיינת אז בערוצי תקשורת, לא מזלזל בהם, אבל זה שולי וזניחי, כמו איזה קול של איזה אזור פריפרי, אם נשאית על פרשם מאמר, לא קיבלו אותו, אם נשאית על פרשם מאמר, כמו שפרשמת ועדת החקירה, איבנו אותו והורידו חצי ממנו, זה היה מאוד מאוד מוצר. אתה אומר, רגע, קורה משהו. עכשיו, זה לא שבאתי ואמרתי, אני יודע מה לעשות. אמרתי, קורה משהו שאנחנו לא יודעים. וכשאתה לא יודע, אתה מניח הנחות, אתה מחפש ביסוס להנחות שלך, ומכל האלטרנטיבה אתה מנסה למצוא את הכי טובה. מה זה האלטרנטיבה הכי טובה? זאת שקודם כל לא עושה נזקים, ושתיים, משתדלת להועיד. ברור שהתועדת צריכה להיות יותר מהנזקים. וכשאתה רואה שעושים יותר נזקים מאשר תועדת, כמו משל בסגר הראשון, ואני באתי ואמרתי שלא, תעיזו לסגור בתי ספר, כי זה לא הסגר הראשון בעולם, והיו סגרים בעולם, היו מגפות בעולם, אפילו מחלת הפה והצפיים, באוסטרליה נאמר, ונזיג, שסגרו, בגלל שהייתה מגפה, וראו את הנזקים אחר כך, רואים את המשקרה לידים, היום אנחנו קוראים את זה בעיתונים כדבר מובן באלה, התאבדויות, אלימות בתוך המשפחה, דיכאונות, השמנה, בעיות בקשרים חברתיים, עכשיו זה לא משהו סודי, זה לא משהו שהמצאנו עכשיו, וכשאתה קורא מאמרים, כשאתה יודע וחוקר את זה, דברים שכתבתי עליהם לפני שנה וחצי, זה דברים שדיברתי עליהם לפני פסח, בסגר הראשון כשעמדו לפתוח בתי ספר אחרי פסח. ואמרתי, חברים, נא לפתוח בתי ספר. הנזק שעושים משגרים הרבה יותר גרוע מאשר סכנה לילדים. עכשיו, כשאתה אומר דבר כזה, אז ישר אומר לך, תשמע, אתה מתנגד חיסונים, אתה מכחיש קורונה. אני לא מכחיש קורונה. אני רופא משפחה, רואה חולה קורונה, אז אני לא יכול להכחיש משהו שאני רואה. אני לא מתנגד חיסוני, כי לקחתי את כל החיסונים ושאני מודר. אני ממליץ לחולים שלקחת חיסונים. אבל אל תתאגו, תתווכחו אותי. אמרתי משהו, מפוסס מדעי, תביאו משהו אחר. בואו נתווכח ובואו נדון, כמו שעשינו כל בוקר במחלקה. בואו נתווכח ובואו נדון, כמו שעשינו כל בוקר באקדמיה וכל בוקר בעיתונות. ואל תתאגו, אל תברחו מהוויכוח איזה תיוג. ואני אומר, תיוג של אנשים שלא מסכימים אותך, זה מפלטו של הפחדן. זה שמפחד להתעמת. ובואו נתעמת, אנחנו מדברים על גורל של אנשים, אנחנו גורל של מדינה, אנחנו מדברים על גורל של כלכלה, אנחנו מדברים על משהו, החלטות שמקבלים היום, והנכדים והנינים שלנו עוד ישלמו על החלטות. ולכן זה חשוב מאוד לשמוע דעות אחרות. חשוב מאוד שאיפך משתברה. לא יכול להיות שאתם שומעים קודם את אותם יועצים. לא יכול להיות שכל חודש אתם רואים שהתחזיות שלהם לא מתממשות. אז כשאתה מנסה לפתוח את הדלת עם מפתח פעם ראשונה ולא הולך, מפתח פעם שנייה ולא הולך, פעם שלישית לא הולך, אז תשנה את המפתח, תחליף את המפתח. לא יכול שתמשיך לנסות לפתוח את אותה דלת עם אותו מפתח כל הזמן. אתה יודע, זה מזכיר, יש מונח במדעי החברה, הסלמת מחויבות. הוא נלקח בעקבות ניסוי שעשו עם סטודנטים, אמרו להם, תשקיעו כסף בבורסה, ובואו נראה איך אתם מתנהלים, ואז ראו שאנשים משקיעים במשהו, ורואים שזה לא הצליח. אמרים, לא נורא, אנחנו נשקיע עוד קצת, זה יצליח. וזה לא מצליח, וכך ממשיכים הלאה, ולכן גם זה נקרא הסלמת מחויבות, כי הסלמה זה לא דבר טוב, הסלמה זה להוביל למקום גם. זה טבע האדם, תראה, אנחנו מתאהבים בדעות שלנו, גם אנחנו, גם אני, יחפש תמיד תימוכי למה שאני חושב, לא יחפש תימוכי למה שאני לא חושב, אבל אני מוכן לשמוע משהו. אני מנסה להסביר רגע מה קרה, יש לנו הרבה אנשים חכמים, הרבה אנשים חכמים ברפואה, כשהתקבל לפה את הצורך פסיכומטרי של 750-760, איך יכול להיות שאנחנו מתנהגים ככה? אז א', אני חושש שמי שטבע את הקונספציה עלה על עץ שהוא לא מסוגל להגיד טעיתי, גם לא פופולרי, זה גם לא משתנה. שתיים, בישראל פיתחנו תרבות של ועדות חקירה. ועדות חקירה אף פעם לא שואלות מה עשית, שואלות מה לא עשית. למה לא הכנסת לסגר? לא ישאלו אף פעם למה כן הכנסת לסגר. מה אני עשיתי? בגלל השגרים אנחנו הצלנו את המדינה. תאריך שלא היינו עושים שגרים. ואני אומר, בגלל השגרים הרשתם את המדינה.
תארו לכם שלא הייתם, שסגרים, תראו מה יעקב, זה יופיע יעקב. אז גם השילוב של שני הדברים, שהמתפס לא כותב שלך, מתאהב, הכל שאתה אומר, פשקעה בבורסה, אני אצמד לנייר, לא יכול, אני החלטתי, זה אתה החלטה שלי, לא יכול שאני אגיד שתהיתי בהחלטה לנייר הזה. אז אני אמשיך להתאהב בהחלטה שלי. ושתיים, אני מתכונן, כן. לא ישאלו אף פעם ראש ממשלה למה עשית את זה. למה קנית 5,000 מכונות הנשמה שהחלטה? אוי ואבוי, הוא לא יקונה 100. היו שואלים אותו, למה לא קנית? ולכן, בסדר, אני מבזז עוד כמה מיליונים, עוד כמה מאות מיליונים, עוד כמה מיליארדים, כמו עכשיו עם הבדיקות המהירות. אנחנו יודעים שאין להם. תראה כמה אנחנו מבזבזים. הבדיקות שעשינו הסימפטומטיים, הרי בהתחלה כל בדיקת PCR כזאת, הייתה 300 שקל. עכשיו תחשבו כמה כסף הוצאנו הבדיקות מיותרות, לדוק את כל הילדים הסימפטומטיים בגנים ובתי ספר, וכל מי שרק יתקרב במרחק 100 מטר למישהו שהוא מאומת. עכשיו תחשבו מה חלופה. ועכשיו זה קרה, בשנה, אני לא זוכר, עם הרבה אלימות נגד נשים, הרציחות של נשים, וכל הזמן מהדהד לי בראש שלא מצאו 47 מיליון שקל תקציב בשביל לקדם את התוכנית נגד אלימות לנשים. אבל מצאו לבזבז מיליארדים על מיליארדים. לא מוצאים מיליארד שקל לבנות בית חולים נוסף בנגב, הם מתים בגלל זה אנשים. מצד שני, מוצאים בקלי קלות מאות מיליונים ומיליארדים. לא מוצאים מיליארד שקל כל שנה להתקן מצד התרופות, תרופות שמצילות חיים, ובקנה קלות מוציאים 2 מיליארד על בדיקות מיותרות, 3 מיליארד על בדיקות מיותרות. כאילו כל הערכים שלנו מתבלבלים. אתה יודע, הזכרת את הבדיקות, וכמו שאמרתי, אני לא רופא, אני בא מתחום אחר. אבל אני תוהה, מה קרה כאן לרפואה? מתחילים לבדוק את האנשים הבריאים, אנחנו גם בודקים כל יום אם אנשים חולים בשפעת, או עושים פעם בשנה בדיקה לסרטן השד, פעם בשנה לסרטן של עמי הגס, אבל פה זה נראה כאילו התאהבנו בעניין של בוא נבדוק, מין רצון לשלוט, אבל שכמו שנאמר בצד השני, גם זה בזבוז אדיר של משאבים לבדוק אנשים בריאים. גם בזבוז של משאבים, וגם נזק, אני מדבר על נזק הקשתי, שכל יום בעיתון, וכל שעה בחדשות, וכל מהדורה בערב, אומרים לך כמה נבדקו וכמה מאומתים, היו כאילו שהם חולים קשה. אתה מכניס את כל קובעי המדיניות, את כל הציבור לפניקה, בשביל לקבל החלטות אחר כך לא נכון. מה זה חשוב כמה מאומתים? כמה מאומתים בשפעת יש עכשיו, אתה יודע? אין לי מושג. אין לך מושג, כמה הוא מתאים בצייבת יש במדינה, אתה יודע? אלה מחלות הרבה יותר קשות. עכשיו, עד עכשיו, נגיד בשנת 2022, בעולת החורף, מתו הרבה יותר משפעת מאשר מקורונה. אז למה אנחנו לא עוקבים אחרי שפעת? וזה הגיע לשיא, לאבסורד, שיתחו לסמן אנשים. יגיד לך תו ירוק, ואני אומר, טוב, אני באמת, אין לי תו ירוק לקורונה, אבל יש לי תו צהוב בצייבת, יש לי תו אדום לאדמת, יש לי תו מוגלתי לאיזשהו זיהום, ואתה לא יודע מה, לאיש. למה את זה אנחנו לא שימנו עוד פעם? לפעמים היו הרבה יותר מדקים והרבה יותר מסוכנים מקורונה. מה קרה לנו? מה פתאום התחלנו? מה שאמרת לכם, קצינו מדע חדש. מדע שלא בודק עובדות, בכלל לא חשוב העובדות. מדע שנוציא נתונים לא רלוונטיים ועוד מנפח אותם. מדע שמשנה הגדרות. מתי אנחנו ממציאים הגדרות שלנו למה זה חולה קשה. איזה מחלה אנחנו מכירים שמספר החולים הקשים הרבה יותר גדול מאשר מספר החולים הבינוניים והקלים? אין דבר כזה. תמיד יש לך מעין פירמידה, או תקרא לזה משפך או איך שאתה רוצה. למטה בבסיס אלה שבריאים, מעל זה אלה שקלים, מעל זה אלה שבינוניים, ומאוד, מעט מאוד קשים. ופה אתה מסתכל למספרית, אומר, איך יכול להיות שהקשים יותר גדול מהבינוניים והקלים? איך יכול להיות? אז משהו בהגדרה של הקשים לא נכון. איך יכול להיות שחולה קשה משתבא בפוזור ואצל החצר ומעשן? איך הוא בדיוק קשה? רק בגלל שאנחנו רוצים לנפח את המספר של הקשים, רק בשביל להראות את החומרה? עכשיו זה משקדים, נגיד, את הצבא, שכשהוא רוצה לקבל תקציבים, משרד הביטחון, אז הוא מנפח את המספרים ואת האיומים, בדיוק שעכשיו אנחנו נדבר על למשכורות והפנסיות של אנשי הקבע, נדבר על החשיבות שלהם ועל הקטסטרופה אם הם יפרשו מוקדם או שהם לא יחתמו קבע. ואותו דבר גם פה.
אין דרך אחרת לקבל תקציבים מחזק בתי החולים. ואלה הם היו מחזקים בתי החולים, לא חזקו את בתי החולים, לא חזקו את הקיר. אני רואה, אני מעריך 120-130 חולים ביום, אוי ואבוי לרפואה שלי. מישהו חיזק, מישהו נערך, מישהו מחזק את הקיר, אנחנו כבר שנתיים בתוך המגפה. רק, דעתי לפני יומיים, רק פתחו עכשיו איזשהו קו מרחוק, לרפואה מרחוק, להקל קצת העומס, אלה שאני כל יום משקיע שעות, בשביל לרשום מי שנדבק, ולרשום מי שמשתחרר, ומי שנגמל, ומי שמחליט, למה הם שכח שלי? הם יכולים לדבק? הם מערכת אוטומטית שאתה שלי? זאת אנחנו פה עשינו דברים שלא עשינו אף פעם בשום משבר בשום. זה מאוד מאוד יקרה. אז מה שקרה, אתה יודע מה, ניקח את זה במקום הקל, שגם המערכת הרפואית נכנסה לפאניקה, התקשורת נכנסה לפאניקה, וביחד זה יצר איזה מערבולת, ויהיו כאלה שיגידו, לא, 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 יש פה אינטרסים כלכליים, יש חברות תרופות, ויש חברות שמייצרות את הבדיקות, וכל אחד לוחץ כי הוא רוצה לקדם את האג'נדה שלו, כמו שמשרד הבריאות רוצה לקבל יותר כסף לבתי החולים, אז יש גם חברת תרופות שרוצה לקדם את העסקים שלה. אני מאוד לא רוצה כאן שיפור ספירציה, וזה אתה יכול להגיד, רוצים תקציבים, רוצים סתם כוח. זה לא דבר פשוט להופיע, קודיה בפריים-טיים, היום ההכתבות לא מופיעה בפריים-טיים. זה פעם האחרונה שמדת מנכ"ל משרד הבריאות, קודיה. אז אני לא רוצה לדבר, אני רוצה לדבר שהיה לנו מזל, שלא ניצלנו אותו. כשאני הופעתי פעם ראשונה, מה שהיה ערוץ 20, עכשיו 14, זה היה עוד העונייה הייתה ביפן. אנחנו קיבלנו התראה, ששלושה וחצי חודשים בישראל שולחת להיות מגפה. ולאמצע דצמבר, סתובה, הדלקטורות המוזרה הזו בוואן שפסים. והחולה הראשון אצלנו היה במרץ. קיבלנו שלושה וחצי, מה עשינו בשלושה וחצי? עכשיו ידענו, מהר מאוד למדנו, נכון שהייתה פאניקה באיטליה ובסין, אבל מהר מאוד למדנו שהמחלה מסוכנת בעיקר לזקנים ובעלי מחלות רגע. אז מה? התחלנו לבדוק את נופים, או עד שלא מתו כמו זובים בבית האבות, לא השכימו אפילו לבדוק אותם, ב-PCR לראות מי חולה ומי ששם היה צריך לבדוק. מה עשינו? סגרנו את נדבן. מה עשינו בזה שסגרנו את נדבן? וגם כשסגרנו, לא סגרנו חכם. סגרנו את נדבן, והכנסנו את כל מי שחזר מאיטליה לבידוד, אבל עד שהוא נכנס לבידוד, נסע ברכבת לנהריה והדביק את כל הרכבת. גם זה לא עשינו. כשאמרנו, חברים, בואו, א', בואו נגן על האוכלוסייה בסיכון. ראינו באיטליה שלא עשו את זה, בשוודיה שלא עשו את זה בהתחלה, באמת הוקמו זרובים הקשישים. ופה עשו את השקיעה. תסתכל, 70-80% מהם שמתו בגל הראשון היו קשישים. מה הייתה בעיה לשמור עליהם? גם עכשיו, דרך אגב. לפני חודש שאני טרנתי, אמרתי, חברים, אומיקרון מגיע, אני מבקש, אני מחמיר. כל מי שבא לטפל בבית אבות, או כל מי שבא לבקר בבית אבות, שעשה בדיקה לפני שהוא נתקל בקשיש. אם הוא ידביק אותו, יכול שבשבילו זה יהיה מסוכן. יותר ממה שאתם עושים עכשיו, ולא להתעלות בתו הירוק שאין בו כלום. בתו הירוק לא אומר לך שאתה לא מדביק, לא מדביק. אתה מדביק! אז אם אתה הולך לעבוד עם קשיש, במחלקה שיש בה קשישים מסוכנים, בבית אבות, תיבדק כל יום. מה קרה? אתה יודע, הזכרת את התו הירוק, נדבר על חוקי חירום, על מצב חירום רפואי. נראה לי שכל הדברים האלה אנחנו פשוט, חוץ מאשר לרסק את הדמוקרטיה, לא הבאנו שום תועלת רפואית לאנשים. זאת אומרת, ריסקנו פה ערכים בלי חשבון, ואנחנו גורמים לאפליות בין אנשים. אתה יודע, הולכים אנשים, ואני מבין שזה מתוך פאניקה, הוא אומר, אם אתה לא מחוסן, אתה מסכן אותי, לך מפה, לך, תסתלק. זאת אומרת, הגענו למצב שאתה יודע, נתרגם את זה לשפות אחרות, ואני לא נכנס לזה. כל אחד שיקח את זה למקומות, אנחנו עשינו, ומביאים פה את המדינה לשפל המוסרי הכי גדול אי פעם, גם של מקבלי ההחלטות וגם של האזרחים. מיקי, אני יכול להבין שבהתחלה לא ידענו. למרות שאמרת לך, ידענו כל שלושה חודשים. נגיד, לא ידענו. שפניקה, שכל מי שעושים קופות ברחוב הדוואן, משאיות עם מקריירות בניו יורק, לא ידענו. אוקיי. נכנסנו מצב חירום. אבל אחרי שראית שעבר הזמן, וכבר לא מצב חירום, בתי החולים שלנו לא התמודדו,
לא מתו פה כמו זבובים. תבטל מצב החירום. איך יכול להיות שמצב החירום נמשך שנתיים? איזה מצב חירום נמשך שנתיים? עכשיו, אתה אומר, עשינו הרבה דברים. איפה כל מגני הדמוקרטיה? אני קודם שואל, איפה כל אלה שזעקו זכויות האזרח? איפה כל אלה שהגנו על כל זכות? איפה הם נעלמו? לא בתקשורת ולא בפוליטיקה. אפילו אלה שהיו במפלגות שהדגל שלהם זכויות האזרח. בשם הקורונה אנחנו עוקבים אחרי אזרחים, בשם הקורונה אנחנו מגבילים אותם, בשם הקורונה, עכשיו כל מה שצריך לראות, אנחנו כל יום רודים להם הנחתה אחרת, בשם הקורונה שולחים רוטפים, בשם החירום אנחנו שולחים שוטרים לרדוף אותי בים כשאני שוחר, כשאני על חשקים. איפה זה? אני אפילו אומר משהו יותר מזה, שזה ישמע אולי לא טוב, אבל הנה, רופאים אומרים את זה, איפה הפילוסופים, איפה אנשי מדעי החברה? איפה אנשי האתיקה? איפה אנשי האתיקה? כן. איך שכל דבר היה ויכוח אתי, תחשוב כמה דיברו על זה, אם מותר או לא מותר להזין מחבל ששובת רעב ומתנגד לאכול, וכמה דיונים על זה וכמה כתבות היו. איך שאין כתבות על כל ההגבלות האלה? איך זה יכול להיות שכולם מתיישרים את זה? איך זה יכול להיות שזה עובר בוועדת חוקה פה אחד? איך זה יכול להיות שאנחנו באים לדבר שם ונותנים לנו לדבר? ונותנים לאף אחד לשמיע דעה. איך יכול להיות? תגיד, סדר, פעם אחת הייתי בהיסטריה. אוקיי, הייתי בהיסטריה. עשית מצב חירום. עבר חודש, עבר חודשיים, תבטל אותו. איך שלא מבטלים אותו שנתיים? מעריכים אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. איך יכול להיות שהממשלה מתוקף מצב החירום עוקף את הכנסת וקובעת תקנות שנכנסות מיד, אפילו פעמים רטרואקטיבית, ורק אחרי כמה זמן הכנסת דנה בהם. אלה דברים שהנזקים שלהם, או התרגלות אליהם, תהיה קשה מאוד לדורות. כי אם התרגלנו לעשות זה פעם אחת, עשית את הקו הזה פעם אחת, מה הבעיה? פעם בה תהיה צהבת, נגיד לשבת, תעקוב אחרי אלה שצהובים, מה הבעיה? הם יותר מסוכנים. נכון. יש לנו פה בעיה קשה של אובדן מוסר, אובדן אתיקה. אגב, חברי הכנסת עד היום לא חתומים על קוד אתי. זאת אומרת, אתה חתום על שבועת הרופא, על קוד אתי. חברי הכנסת שמקבלים החלטות, יושב להם קוד אתי מיושן כבר. מ-2014 הם לא חושבים שהם צריכים לחתום עליו, ואז אתה לא מתפלא שכל חברי ועדת חוקה, חוק ומשפט מקבלים את חוק הסמכויות, שאתה יודע, הידיים רועדות רק ממה שכתוב שם, אבל זה נראה להם בסדר. יותר מדהיג אותי בגאץ. אנחנו ניגשנו בגאץ כמה פעמים. מה תפקיד של בגאץ אם לא זה? להגן על זכויות האזרח מפני, נגיד השלטון מפני, נגיד ההתעמרות, אבל החלטות בגאות. ואתה בא עם, לא בא עם מגישים בגאץ מלוכיח. אנחנו באים עם עשרות מסמכים, עם מאמרים, עם מחקרים, עם בגאץ, לא יודע, קראת אחד הבגאץ, הם מפורטים מא' עד ת'. ובגאץ אומר, לא מתערב בשיקולים של משרד הבריאות, אני לא מבין ברפואה. ואתה מבין באתיקה. הוא לא מבין באתיקה. פרופסור אלחייני, הוא לא מבין באתיקה, הוא מבין בחוק. הם אנשי חוק, אתה יודע ש... אבל לפעמים הוא אומר, זה לא הגיוני. לפעמים הוא אומר לפני משורת הדין, אם זה הכל לפי הדין, לא צריך בגאץ. אפשר להכניס את זה למחשב, החוק אומר ככה, נקודה. בגאץ בא אמור לשקול עוד שיקולים. כן, אבל לא אתה יודע, בתורת האתיקה יש שלושה מדרגים. בוא נגיד שניים. כמו שאתה מסתכל על הדלת, יש את הסף, שזה החוק, שזה אסור לעבור, כי זה, אם אתה תעבור אתה תיענש, ויש את הרף, שזה המוסר והאתיקה של הראוי, ששם לא מדברים על עונש, מדברים על ראוי, שיח אחר, ופה גם לבית המשפט יש בעיה כנראה, בעיה קשה. כן, אני חושב שעוד פעם, כאילו אתה מסתכל למין עכשיו, כמו שאמרת בשבת האחרונה, בשבוע האחרון, מתחילים לדבר כמונו, כן, עוד לא, אף אחד לא אמר שמה צדקתם, אני לא רוצה שיגידו צדקתם, כמה שיותר מהר, תזכור מה עשו, יפעת שאשא ביטון, שהייתה יושב ראש ועדת הקורונה, חברת כנסת, שאני אומר לך שהדיונים איתה, לעומת ועדת החוקה, היו מאוד עמוקים, מאוד רציניים, מאוד מקצועיים, על זה שהעיזה, לערער על החלטה של משרד הבריאות,
אני מוכנה. תביאו לי הוכחה שאחד נדבק בבריכה. אחד! אמרו לה, אין לנו הוכחה. אז לא תסגרו בריכות. אז עשו את האויב את העם. איך התעללו באחר? וכולה עשתה את תפקידה לשאול שאלות. זה התפקיד של חברי הכנסת. לשאול שאלות על החלטות הממשלה. אחרי שבת שעות הממשלה. מה זה מפקח? מפקח תפקידו לפקח. היא באה לפקח. תעזבו אותה. ומאז דרך אגב, תורכים אותה. גם עכשיו, כשאומרת, אני שרת החינוך ולא שרת הקורונה, אני אמורה לשקלל את כל הנזקים והיתרונות והחסרונות של מה שקורה בתי ספר. ואני אומר לכם שקורות קטסטרופות בבתי ספר, ואני אומר לכם שיש אחוזים עצומים של נשירה ושקלל, מה שאתם רוצים. ואנחנו עוד נשלם על זה עוד הרבה זמן. ואנחנו אומרים לכם שיש המון בעיות פסיכולוגיות ופסיכיאטריות בבתי ספר. זה לא הכל האם מחשבים או לא מחשבים בבתי ספר, זה לא הכל האם בודקים את המבודדים עוד איזה ילד פחות. ואני לא רוצה להגיד לכם מה הנזקים של הזום, ומה זה נקרא שאתה מחליט לשים ילדים במשך שנה שלמה מול מסכים ומול מקרר. מה זה עושה לילד? הוא בא אחרי שנה והוא בכלל לא יודע איך עושים לך קשרים חברתיים, בטח אם הוא היה צריך להיות קטעה ומגיע ותתאבט מהמסכים. אז היא באה ואומרת את זה, תראה מה עושים לה. כאילו, אם את לא מתיישרת, על צו המפקד, אז מצב קשה, זה מביא לי, הפעמים הירועים קשים מאוד, אני אמרתי לכמה חברים, עכשיו אני לבלו של, לא שואל שאלות, איך קרה בהיסטוריה שעם שלם מתיישר אחרי. עובדה, אנחנו התיישרנו אחרי מישהו, אחרי קונצפציה, אחרי ממשלה, אחרי כנסת, התיישרנו, כולם התיישרו, ומי שמעיז לא להתיישר, קבל שטירות. זה קשה לשמוע את זה, זה בדיוק מה שאני גם מרגיש, אתה מיטיב לומר את זה, פרופסור אשר אלחייני, ואתה מסתכל על זה מנקודת מבט של כאזרח, של רופא, אתה מתמודד עם האנשים מול העיניים, אני אנסה לאתגר אותך לסיום, אתה עכשיו מקבל ההחלטות, אתה אמור לתת את העצות, ללחוש לאוזנו של מקבל ההחלטות, מה אתה אומר לו? אני אומר מה שאמרתי ביום הראשון. אני חושב שהעקרונות שהתמודדות עם מגפה, עם משבר בריאותי קשה, לא השתנו. הקורונה לא שונה ממגפות אחרות, לא השתנו. א', תזהה לי אוכלוסייה בסיכון, תשמור עליה. אז כבר אמרנו, אנחנו מזהים, זה לא ילדים. האוכלוסייה בסיכון זה השכנים, זה אנשים מחלות אותה. תשמור עליהם בכל משמר. כל מה שצריך לשמור עליהם. אל תזניח את הפרויסט. תזכח את זה תעבוד במשעל לדר שבע ואת נחיל פשעל. אל תזניח את זה. זה דבר אחד. שתיים, תמיד תשקול. היתרונות, מה שנקרא ניהול שיקולים. במשבר אתה מנהל שיקולים. אין החלטות אינטיאליות. ולכן כל הזמן תשקול מה השיקולים ומה השיקולים. מה הנזקים ומה התועדת. כמו שאתה שם בצד מי, בידיעות אחרונות בעמוד שתיים, את המשפרים, שזה שמאומתים ואלה שחולים קשים ואלה שמתים כל בוקר, צד שני תשים טור, כמה התאבדו, כמה נמנעו מלכת לרופא, כמה לא עשו בדיקות, כמה דחו ניתוחים, כמה נכנסו משבר נפשי, כמה מובטלים עשית בגלל השקרים, כמה ירדה להם, כמה נכנסו לקו העוני. כשאתה רואה את התמונה השלמה, אתה יכול לקבל תמונה יותר טובה וגם החלטות יותר נכון. ולכן, לשמור על האזרחים, אם אתה פוחד שהמערכת הבריאות תתמוטט ולא תתמוטטה והיא גם לא תתמוטט, אנחנו בנויים לעשרות אלפי נפגעים במרחבות לצערנו, כי יש לנו חלופות מכל הכיוונים, תחזק אותם. אני לא ראיתי שפתחו בית חולים שלהם כמו שפתחנו בכל משבר בעולם. לא ראיתי שפתחנו בית חולים שדה. לא ראיתי שהוספת עוד מיטות טיפול נמרץ. לא ראיתי ששלחו לי עוזר רופא שיעזור לי בקהילה. לא ראיתי שעכשיו פתחו כמו משוגעים, אשפוז בית, אלא בקושי, אולי 1,000 בארץ. היה צריך להיות אותו מזמן, 30% אשפוזים בבית. את זה תחזק, אז אתה מצד אחד שומר על אלה שמסוכן להם, מצד שני אומר, אם נפלת, יש מי שיטפל בהם, ותן למשק לעבוד, תן לילדים ללמוד, תן לסוחרים לסחור, תן לעם לקנות, תן לבתי החרושת לעבוד, תן לחיים להמשיך. ובריאות זה לא רק אם אתה חולה קורונה או לא. בריאות זה גם שאם אתה בריא, אם אתה נושם, אוויר צח, אם אתה אוכל נכון, אם נותנים לך לטייל ביער ובטבע ולא סותר לך בבית 100 מטר, אומר לך, אל תזוז, תקשר עם חבר. זאת הבריאות, הבריאות היא לא הגוף, היא גם נפש, היא גם מצב רוח, היא גם רוחנית, היא גם הכל.
זאת בריאות. ואם תעשה את כל זה, אז גם תכין את העם למגפה הבאה, כי תהיה מגפה הבאה, יבוא עוד וירוס, אבל הפעם הוא יפגוש אוכלוסייה הרבה יותר מוחלשת מה שהייתה לפני שנתיים. שנתיים היינו אוכלוסייה בריאה, עכשיו היא אוכלוסייה מוחלשת כלכלית, מוחלשת בריאותית, מוחלשת נפשית, מוחלשת חברתית, כולנו רק מסתכלים שבינו, אם נרשש אותנו במקלל של הקורונה, אנשים רבו בתוך המשפחות, חברים עזבו אחד את השני, אומר לך, אל תבוא למול אצלי אם אתה לא מחושן וכו'. אתה חושב הרבה יותר מחושן. אז אני אומר, שמור על השכנים, חזק את מערכת הבריאות, ותן לחיים. תן לי כל השאר להמשיך. הפרופסור אשר אלחייני, מי ייתן ויקשיבו לדברים האלה. תודה רבה לך. תודה לכם, שבוע טוב.